בזמן שאתה רואה את הסרט הזה, אדם, אני בטח יושב על ספסל בווגאס, אין לי שקל על התחת, ואיבדתי את הכרטיס טיסה שלי ברולטה, באדום שחור, כי יצא אדום. טוב, אז התבקשתי להגיד כמה מילים לפרידה מהאדם. כמו שהיינו קוראים לו בשמות רבים לאורך תקופתו פה. חולצי, מזרחי, הסושיאל. אבל לרגל האירוע שבו אתה עוזב, אני מוכן לעשות לך הומניזציה באופן חד פעמי, וכל אחד בשם אדם. 1.5 שנה אנחנו סובלים אותך פה, ועד שיש שבוע אחד חיובי שבו יוצא לנו משהו ממך ואתה עוזב, אז אני צריך לפספס את זה לצערי. אבל באמת שאחרי 1.5 שנה שאני סובל אותך, אתה מנצל אותי, נוסע איתי כל בוקר לעבודה, לא אומר תודה, מעצבן אותי, מזמזם, שר עם הרדיו, שירים שאתה אפילו לא יודע את המילים שלהם. זה כיף שאתה עוזב, אבל אין לי כוח לזה שאתה נוסע איתי כל בוקר. אבל באמת שבלי ציניות, אני חושב שהדרך הכי טובה להגדיר אותך, אדם, אתה כמו גירוד מעצבן כזה שיש לך בגב. שזה מעצבן, אין לך כוח אליו, וקשה לגרד, ואתה סובל ממנו, אבל כאילו לפעמים אתה מגרד וכיף לך, ואתה מבסוט על הגירוד. אז זה מה שאתה בשבילי, ורציתי להגיד לך את זה. בהצלחה. בסוף רציתי להכין רשימה של דברים שאני לא סובל בך, ולהגיד לך אותה אחת ולתמיד, וגם לכל השאר שידעו. וזה זמן טוב לספור כמה אנשים מעניינים בהסכמה יש בקהל בכלל שאני לא יודע. קודם כל אתה מדבר בקול רם מדי, זה בלתי נסבל. אתה נלהב מדי, אתה שחור מדי בשביל שיקראו לך יוסילביץ'. אין דבר כזה סושיאל, אף אחד לא יודע מה אתה עושה כל היום. אתה מזמזם כל בוקר כשאתה נוסע איתי באוטו, זה בעצם רק אני יודע. אתה מנסה לשיר שירים שאתה לא יודע את המילים שלהם, למרות שלא את המילים שלהם. מאוד. אתה לא מודע לעצמך. צוחק נורא חזק, אתה חושב כמו איזה סנטה קלאוז. שחור. אתה מדבר על המידברן המסריח שלך כל הזמן, ונסעת לשם עם ההורים שלך. ואתה מתלהב מזה שנסעת לשם עם ההורים שלך, כי אתה חושב שזה מגניב. זה לא מגניב, נסעת לשם עם ההורים שלך. מאוד אכסונים באדם. אני רוצה שישמעו אותך גם ברקע. אני בטוח שאתה תעשה אירוע הרבה יותר מדי גדול בשביל העזיבה שלך, כי אתה בטוח שזה מעניין מישהו. בטוח יש עוד. הוא ממש מעצבן, לא יכול להיות שאין עוד דברים.